ידידי הדר שם, הייתי פה לפני איזה חודשיים, שלושה, משהו כזה. אז כיף להיות פה צופים מוכרים. היה איזה אירוע די חריג וטיפה מפחיד שהיה באחד מהמלחמות במדינה לפני אי אלו שנים של צבא שתפס עמדה, צבא ישראל תפס עמדה, והיה טייס שהיה צריך לחסל פלוגה קטנה של מחבלים שנמצאים בצד השני של ההר. זאת אומרת, בצד אחד יש חיילים, בצד שני יש מחבלים. הטייס שלנו היה אמור להוריד את המחבלים. איכשהו, לא ברור עד היום מה בדיוק קרה שם, אבל הטייס סטה מהמסלול שלו לעבר הצד השני של ההר כדי בטעות להתקיף את החיילים שלנו. זהו, הוא היה אמור להתקיף את המחבלים, בטעות הוא סטה לעבר החיילים שלנו. עכשיו עומד שם חייל בעמדה אחרת, כאילו. ויש לו נ"מ נגד מטוסים, והוא יכול עכשיו להוריד את הטייס, להרוג אותו, לפוצץ את המטוס, וככה להציל את הפלוגה של החיילים שלנו שעומדים להיות מחוסלים על ידי הטייס. בסדר, הבנו את הסיטואציה? הטייס שלנו בא להוריד מחבלים, בטעות הוא סוטה, הולך להתקיף חיילים שלנו, מגיע מישהו אחר מעמדה אחרת, הוא רואה את כל זה, הוא מבין שהטייס טעה, מנסה ליצור קשר לא מצליח, הוא אומר אני יכול להוריד את המטוס עם נ"מ, להרוג את הטייס, או לא לעשות כלום ולתת למצב להמשיך. מה נכון שאני אעשה? מה אתם חושבים? צריך לעצור. צריך להוריד אותו. אתה אומר, תלחץ על הכפתור, תוריד את הטייס, תהרוג טייס של צבא ההגנה לישראל, תבוא לאמא שלו בלוויה, בשבעה, ותגיד לה, אני הרגתי את הבן שלך. למה? כי אתה הצלת אנשים אחרים. כי הצלתי אנשים אחרים. בשביל להציל הרבה אנשים, אתה אומר, אולי נכון, לבוא ולהרוג מישהו אחד. יפה. עוד דעות. לא בטוח שקרה להציל אותו. כי כאילו, אני מבין את הצד השני, כי אתה לא הורג אותה. אוקיי. אז אם אתה לא הורג אותה, אז אתה לא אשם. זאת אומרת, אני יכול להיות פסיבי. אם אני רואה שהטייס הולך להרוג אותם, אבל אני נשאר במקום שלי ולא עושה כלום, זה לא בעיה. זה לא, כאילו, זה בעיה. זה לא הבעיה שלי. הבעיה קרתה, ואני רק הייתי עד לה. לא יצרתי פה מצב של הרג, פשוט הייתי פסיבי. מה אתם אומרים? נכון? מעולה. עוד דעות, עוד תחושות, עוד מחשבות. כאילו אני גם די מסכים מה שטוביה אמר, כאילו טוביה רק זה? כאילו שמצד אחד אתה כן, כאילו עדיף שמישהו אחד ימות על זה, אבל גם בסופו של דבר אף אחד לא שם אותך להחליט על זה. כאילו אתה לא יכול להחליט שאתה, כי אתה חושב שזה ככה, כאילו זה לא... יפה. מי אתה שבגלל המחשבות שלך תיקח את המציאות לידיים ותהרוג מישהו? או תיתן לאנשים למות? מי שמך במקום הזה להחליט? ולכן מה תעשה? כאילו נראה לי אני פשוט לא אעשה כלום. לא יעשה כלום. שב ואל תעשה. נכון, אנחנו מכירים, יש כלל בהלכה, שאם יש לי שני דברים שאני יכול לעשות, אחד מהם דורש ממני מעשה אקטיבי, והשני דורש להיות פסיבי, להישאר במקום שלי. הכלל בהלכה אומר, אם שניהם גרועים באותה מידה, כן, יש שתי עבירות שאתה יכול לתת לכם דוגמה, בסדר? אם מישהו עכשיו הולך לאכול חזיר בטעות, בסדר? הוא לא שם לב שזה חזיר, יש פה ממש חזיר בידיים שלו, לקח את החזיר, ואז הוא, נגיד, או אפשר דוגמה אחרת, כאילו, כן, נגיד חזיר וזה ביום כיפור, סתם שיהיה לנו דוגמה טובה, בסדר? ביום כיפור הוא מברך על החזיר, הוא בא לאכול, ואז הוא נזכר, ואז הוא פתאום שם לב שזה חזיר. עכשיו, האם הוא יאכל או לא יאכל? מצד אחד, אם הוא כן אוכל, אז הוא אוכל ביום כיפור, או אוכל חזיר, לא משנה, כן? הוא עושה עבירה. מצד שני, אם הוא לא אוכל, אז הברכה שהוא ברך זה ברכה לבטלה. בסדר, לפי דעות, לפחות הספרדים, הפוסקים הספרדים מסכימים שזה איסור דאורייתא, איסור מהתורה. אז מה תעשה? תאכל או לא תאכל? אם אתה לא אוכל, ברכה לבטלה. אם כן תאכל, אתה אוכל איסור דאורייתא, תאכל חזיר. תשובה? אבל אם אין לך משהו אחר, צודקת. אבל אם אין לך משהו אחר, תשובה, הכלל בהלכה אומר, שב ואל תעשה עדיף. עדיף שאני לא יכניס את זה לפה, אלא ייתן למציאות שהיא כרגע להישאר כפי שהיא. הבנו?
צריך להיות פסיבי, זאת אומרת, אני יכול או לעשות או לא לעשות, שניהם גרועים, אבל אל תעשה. בסדר, גם מובן, נכון? למה לפעול, להתאמץ, לעשות משהו שהוא רע? בוא לפחות אל תזוז, כן? אז מה קורה אצלנו? אבל פלוגה זה הרבה יותר אנשים. זה הרבה יותר נשים. זאת אומרת, זה לא אחד מול אחד. פה יש 100 אנשים שהולכים להרג, או 10, או לא משנה מה, ופה יש מישהו אחד. עדיף שתהרוג אותו אקטיבית, מאשר שתתן ל100 אנשים להיהרג, נכון? הגיוני, נכון? אבל יש לי, עכשיו אני רגע אסבך את זה. מה אם בתוך ה10 אנשים האלה, כולם חבורה של אפסים. והטייס ההוא, הוא, בזכותו, אנחנו מצליחים להתקיף באיראן ולעשות כל מיני דברים נפלאים. ובזכותו אנחנו מצליחים להציל חיים של הרבה יהודים שגרים פה במדינה. או נגיד שהטייס הזה הולך להמציא את התרופה לסרטן. ובגלל שאתה הורדת אותו, כי הוא רק מישהו אחד, מלא אנשים שיכולו להינצל, לא ניצלו. זה חשבון שמותר לי לעשות. נכון? זה הרבה יותר מסבך. מי יכול לך לדעת מי הטייס הזה ומי האנשים שם למטה? נכון? אז תראו, יש בהלכה, כבר בתוספתא האמיתית, הגמרא מביאה על עיר שצרוע ליסטים, זאת אומרת שכאילו הגיעו בתור מצור ליסטים, מחבלים, ואמרו, תנו לנו אחד מכם ונהרגהו. ואם לא, אנחנו הורגים את כולכם. מה ההלכה? מה הדין? כולם יהרגו. יהרגו כולם, ואל ימסרו נפש אחד מישראל. אלא אם כן, ייחדוהו להם כשבע בן בכרי. עוד פעם, ייחדוהו להם, לשון מיוחד, יחיד, כשבע בן בכרי. מי זה שבע בן בכרי? מי שמכיר קצת תנ"ך, יודע שבע בן בכרי, היה מורד במלכות, הוא מרד במלך ישראל. איזה מלך? דוד המלך. הוא מרד לדוד המלך, ואז הגיע שר הצבא של דוד ואמר, תנו לנו את שבע בן בכרי, אנחנו נהרוג אותו כי הוא מורד במלכות, ואם לא, אנחנו הורגים את כולכם, את כל העיר שהוא התחבא בה, ובאמת הם הרגו את שבע בן בכרי, הם אסרו לו את הראש שלו, לא משנה, בסדר? בגדול, אם אנחנו אומרים, הוא ספציפית, תנו לנו אותו, אז נותנים אותו. אם הם אומרים, סתם, זרקו אחד, לא מוסרים לך. מה המקרה שלנו עם הטייס? זה ספציפי או לא? אז יש דיונים. יכול להיות ששבע בן בכרי, הוא היה חייב מיטה גם ככה. הוא רשע. לכם אותה. אבל אם הם סתם תנו לנו את יוסי, שתו לתת אותו, אם יוסי הוא צדיק. בסדר, השאלה היא מה הכוונה שלנו של התוספתא, אבל אני רגע אוסף אותם, כי זה כאילו קצת פתיחת סוגריים. יש לנו שאלה אם מותר לי להרוג מישהו אחד כדי להציל הרבה אנשים. האמת שהדילמה הזאת היא אומנם הומצאה אי שם כבר בתוספתא בגמרות, כן? אבל הייתה חבורה של גויים שלא הכירו את הגמרא הזאת, והם דנו בה בדיוק במה שנקרא דילמת עקרונית. בסדר, מי שמכיר את הטרולי דילמה, דילמת עקרונית, בדיוק דילמה כזאת. לוקחים 5 בני אדם ובן אדם אחד. ושואלים, יש רכבת שהולכת לדרוס את 5 בני האדם שעומדים על המסילה. ואם אתה יכול ללחוץ על הכפתור שמסיט את הרכבת לעבר הבן אדם האחד, האם אתה לוחץ על הכפתור או לא לוחץ על הכפתור? דילמת עקרונית. מסכימים שזה מאוד דומה לשאלה שלנו? אפילו די זהה, כן? אז ניסו לעשות את זה בלייב, לקחו, תקשיבו טוב, זה אחד מהדברים הכי משוגעים שהם עשו. לקחו, פרסמו מודעות, אנחנו מחפשים אנשים שיעבדו אצלנו כאילו חברת בנייה של הרכבות לעבודה יומית. יום אחד אתם מרוויחים $500. שווה, נכון? שווה. לקחו אנשים, הגיעו אנשים כאילו התמיינו, התקבלו לעבודה הזאת של יום אחד, יש הרבה כסף. אבל זה בעצם היה ניסוי חברתי. היה שם כאילו, שמו אותך באיזה פילבוקס כזה, באיזה קופסה כזה למעלה, עם ג'ויסטיק ומסכים. והג'ויסטיק, אתה כאילו מושך אותו, ואז כאילו הרכבת עוברת ממסילה למסילה. והם שמו מצלמות בזמן אמת, על כל מה שקורה שם. ואז באמצע היום, הם החליפו את המצלמות למשהו שהוא מצולם כבר, לסרט שכבר צולם. ושמו להם את דילמת עקרונית. 5 אנשים שהרכבת הולכת לדרוס, ובן אדם אחד במסילה האחרת, ואם אתה לוחץ, הוא עובר למסילה אחרת. ורצו לראות מה אנשים עושים. מה לדעתכם רוב האנשים עשו? משכו או לא משכו? לא משכו. לא משכו? כן משכו? מי חושב לא משכו? מסקרן. מי חושב שכן משכו? מי לא חושב אבל מרגיש? אף אחד?
כן, מרגיש? מה אתה חושב? מה אתה מרגיש? משכו או לא משכו? משכו. האמת רוב האנשים לא משכו. נתנו לסיטואציה להמשיך. בסדר? נתנו לסיטואציה פשוט לקרות. ואם אתם שואלים אותי מה ההלכה אומרת, אז בהלכה יש לנו כלל שנקרא דין רודף. מה זה רודף? אם אני רודף אחרי מישהו להרוג אותו, יש פה מישהו, אני רודף אחריו כדי לדקור אותו, מה חייב לעשות לי? אז אם אפשר לנטרל אותי, נגיד, לראות אותי ברגל או ביד, וככה אני לא אהרוג אותו, זה הכי טוב. אבל אם אין אפשרות, צריך להרוג אותי כדי שאני לא אהרוג אותו. בסדר? אם אני רודף, צריך להרוג את הרודף. הטייס פה, אתם מסכימים שהוא רודף? נכון? הוא הולך להרוג עכשיו פלוגה של חיילים? צריך להרוג אותו, נכון? תהייתי מההתחלה. יש מישהו שרודף אחרי חבר שלו להרוג אותו, צריך להרוג את הבן אדם, שהוא לא ידקור, שהוא לא יוכל להרוג, בסדר? הורגים אותו, זה גם הטייס, נכון? הוא בא להפציץ את החיילים שלנו, צריך להרוג אותו, נכון? לא נכון! אוי ובוי, למה זה לא נכון? כי מה ההבדל? הרודף עושה את זה עם כוונה להרוג את הבן אדם שהוא רוצה להרוג. לעומת זאת, הטייס שלנו אין לו כוונה. היה מקרה מאוד עצוב שקרה בבית של אחד מהרבנים בפולין של ה-1800. סיפור די עצוב. שאחד מבני הבית התעלף. והגיע משרתת. ורצתה להעיר אותו והתעלף. אז היא לקחה כוס מים מהשיש, אפילו בלי להסתכל, היא לקחה כוס מים ושפכה עליו. אלא שזה לא היה מים, זה היה חומצה. והוא נשרף ונהרג. ועכשיו מגיע בן אדם ושאל, אם אני הייתי יודע שהיא מחזיקה חומצה ביד, שזה לא מים, שזה חומצה, האם הייתי צריך להרוג אותה? בסוף היא הרגה אותו, נכון? המשרתת שהיא באה לעזור, עונה לה הרב, לא. היה אסור לך לגעת בה. למה? כי היא לא התכוונה להרוג. איזה פעולה היא עשה? פעולה של הצלה, פעולה של לעזור. היא לא עושה פעולה של להרוג. אז אם אתה הורג אותה, אתה רוצח אותה. כי לעומת רודף שהוא מתכוון להרוג, או הטייס הזה, כי הטייס לא מתכוון להרוג. או לפחות הוא לא מתכוון לעשות משהו רע, כן? ולכן אין שום יותר לראות בטייס הזה, וצריך לתת, גם הוא יהרוג עכשיו מלא אנשים, גם לעשות. אנחנו לא לוקחים את ההחלטה לידיים של להרוג בן אדם אקטיבית, לא נותנים לדברים לקרות. בסדר, אז אני רגע אוסף אותם שנייה, רק אני רק אוסף אותם בדיון הזה. התחלנו עם הטייס, הוא עומד להפציץ פלוגה של חיילים במקום מחבלים. האם מותר לירות בו כדי להרוג אותו וככה להציל את החיילים או לא? ודיברנו על העיר שהקיף אותה כל מיני אויבים ואמרו תנו לנו אחד מכם ונהרוג אותו, כן? האם מותר למסור, אסור למסור, אם זה מישהו ספציפי או שזה בכללית למסור מישהו אחד. הגענו למסקנה שבמקרה שבן אדם מגיע והכוונה שלו היא לא לעשות נזק, אלא להציל, או לעשות את מה שמותר עליו לעשות בצורה שהיא לא יוצרת נזק, אנחנו לא יכולים להרוג אותו. לכן את הטייס לא הורגים. בסדר? טוב, שאלות, ואז אני רוצה לגעת משהו אחר, כן. אבל אם אתה כאילו מודע לזה שיכולים כאילו, שאם לא תעצור אותו אז ימותו מלא אנשים, אתה לא... גם שותף כאילו... שאלה מצוינת, נכון? אנחנו מכירים את הכלל, את הדין שלא תעמוד על דם רעך. אם אני רואה מישהו טובע בים, יש לי חובה להציל אותו. אגב, חובה אותי כבר נכנסה גם בספר החוקים של מדינת ישראל, זה אפילו לא רק חובה הלכתית. בסדר? ממש חובה חוקית, אם אני רואה מישהו שנפגע, אני חייב להציל אותו. אז אם אני רואה מישהו שהולך להיהרג, אני חייב להציל אותו, נכון? אתה צודק? באיזה מחיר? לא במחיר של להרוג בן אדם. בסדר? איך אני יודע את זה גם אגב? כי נכון אנחנו מכירים 3 עבירות של ייהרג ואל יעבור? נכון, עבודת זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אני לא יכול להרוג מישהו כדי להציל את עצמי. אני גם לא יכול להרוג מישהו כדי להציל מישהו אחר. בסדר? אלא כן, אבל גם הזה שבעלה הוא רוצח, אבל זה צריך להרוג. בסדר? שנייה, יש לנו כוח או שאנחנו כבר גמורים? יש לנו? כי בא לי לגעת בנושא רגע אחר לגמרי. יותר עדין, יותר רגוע, אבל בעיניי מי שיהיה איתי פה עכשיו הוא ירוויח הסתכלות שאולי אף פעם לא הייתה לכם על החיים בכללי ועל התחושות שלנו
שיכולה לפתוח לכם איזשהו מבט חדש על העולם, שלי הוא מאוד מאוד משפיע והולך איתי. אז אני משתף אותו איתכם, תיקחו, בסדר? אני רוצה לשאול אתכם רגע, מבין היצרים שלנו, איזה יצר הכי חזק? אז אני רגע אעשה לנו סדר, בסדר? בגדול יש לנו, לכל בן אדם שנולד, יש לנו בגדול 4 סוגים של יצרים, בסדר? 4 סוגים. זה לא אני אומר, זה כבר מופיע בדברי רבותינו הקדמונים. 4 סוגים של יצרים. יצר הראשון הוא יצר התזונה. אכילה, שתייה, לישון אפילו אפשר קצת להכניס בזה, כן? יש לי יצר. וואי, אני רואה אוכל מפנק, בא לי אותו, נכון? זה תשוקה, זה תאווה. יש לי תאווה לאוכל. בסדר? תאווה ראשונה. יצר שני, תאווה שנייה, זה היצר לרכוש. נכון? בא לי את הרכב הכי מפואר, בית גדול, בריכה, טלפון הכי חדש, כן? יש לנו יצר, נכון? הרי ככה מוכרים לנו היום הכל, ככה מוצאים לנו את הכסף. תסתכלו, את האייפון החדש, הוא כאילו, מה הוא שונה מהאייפון הקודם? כמעט כלום, נכון? אבל עדיין, זה מפתה אותנו, אנחנו קונים את זה, יש לנו יצר כל הזמן לרכוש, לעוד ועוד רכוש, עוד לקנות, נכון? מעולה. יצר שלישי, זה היצר המיני שלנו, נכון? היצר של להתרבות. היצר הרביעי הוא היצר של הכבוד. שיעריכו אותי, שיכבדו אותי. נכון? אתם איתי בינתיים? בסדר? סתם, תנסו בשביל המחשבה, לתת לי יצר שהוא לא נכלל בתוך 4, לא תצליחו, תנסו. לא, יצר הרע שמה? איזה עבירות? כל העבירה היא חייבת בתוך 1 מהתאוות האלה, אתה מבין? זאת אומרת, כאילו... יצר לי כוח. אוקיי, מה זה כוח? מה זה כוח? שליטה. שליטה, יפה. כבוד. מה זה אומר שאני שולט? כבוד. כבוד. נכון? כולם מכבדים אותי, מעריצים אותי, אני המלך. אני השולטן. נכון? זה יחד בתוך הכבוד. אז זה 4 יצרים שלנו. ועכשיו השאלה שלי, איזה יצר מבינם הכי חזק? כבוד. אתה אומר כבוד, למה כבוד? זה מה שמניע בן אדם אחר. זאת אומרת, זה הדבר שהכי מניע בני אדם. מעולה. למה אתה אומר את זה? כאילו, אנשים, זה מה שהם הולכים אחרי. כבוד זה מה שמוביל בני אדם לזוז. מעולה גלעד. תודה. עוד רעיון, עוד חשוב. מה היצר הכי חזק? מה מניע את העולם סביבנו? אתם יוצאים לרחוב, רואים פרסומות, מה יש בפרסומות? יש כבוד, יש מיניות, יש כסף. תחשבו כאילו. מה הכי? תשוקה. זה יצר הכי חזק. אולי התשוקה כי זה גם נכנס בכבוד, כי אתה רוצה את הכבוד, אתה משתוקק לדבר הזה. נכון, זה אני גם מסכים. נכנס. באמת, התשוקה נכנסת לכבוד, צודקת. פשוט תשוקה יכולה גם לאוכל, נכון? אני מאוד משתוקק לאוכל טעים. אז זה קשה להכניס את תשוקה דווקא לכבוד. תראו, אני רוצה להוכיח שאתם צודקים. שבאמת כבוד הוא היצר הכי חזק. למה? כי כשאני אנגיש את כבוד עם כל יצר אחר, הכבוד ינצח. אתן לכם דוגמה. כבוד מול אוכל. מי מנצח? כבוד. למה כבוד? אני אתן לכם הוכחה. יצא לכם פעם שהייתם כזה בשולחן, עם עוד כל מיני אנשים, נשאר רק חתיכת עוגה האחרונה, נכון? אז אני ממש בא לי את החתיכת עוגה הזאתי, אבל יצר הכבוד שלי, שכמובן, פדיחה, מסתכלו, מביך, כן? אז אני לא אקח. אז יצר הכבוד ניצח. למרות שממש בא לי את העוגה. הכבוד ניצח. עוד. כבוד מול כסף. קצת כן, טריקי. אבל אתה יכול להגזים את זה. תגזים. תן לי, תגזים. יכול להגיד שזה העוגה האחרונה שאתה תאכל, לא אכלתי 3 ימים, מגיע לי פה משהו שאני ממש לא שאין, או איזה עוגה האחרונה... ואתה בחדר סגור ואחר כך לשרוד. מעולה, אהבתי. אתה מחבר את זה עם... לא, אהבתי, זה מעולה. לא אכפת לך מהכבוד. מעולה, לא אכפת לי מהכבוד, כי יש פה משהו שהוא אוכל, שהוא הדבר היחיד שמעניין אותי, מסכים? כי זה לא כבוד מול אוכל, אין פה כבוד בכלל. אבל אם כן יהיה כבוד מול אוכל קיצוני, אז בואו ניקח גם את הכבוד לקיצון. צריך שיהיה הוגן, נכון? אוכל קיצון, כבוד קיצון. סבבה, יש פה אוכל הכי מפנק שאתה יודע מה? לא אכלתם יום שלם. סוף צום, רואים פה איזה אוכל מפנק רצח, בסדר? אבל, אם אתה תאכל את זה עכשיו, ולא עוד 5 דקות, אני מפרסם תמונה מביכה שלך בכל הוואטסאפים.
אתה תחכה 5 דקות, נכון? כי אם אני לוקח את האוכל לקיצון, אני לוקח גם את הכבוד לקיצון. הכבוד בקיצון ינצח. בסדר? כבוד מול אוכל, כבוד מנצח. נקסט, כבוד מול כסף. הרוצח ירווה כסף. אתה רוצה עוד פעם? תגידי לי, זה חשוב. ירווה כסף כדי לקבל כבוד. יפה מאוד. הכסף הוא אמצעי לפעמים בשביל כבוד. אבל בואו אפילו נחדד את זה. מתי הכבוד כל כך מנצח את כסף? נכון, אנשים שכאילו יכולים לקנות עוד איזה מסך ככה פלזמה כזה גדול לבית, או עוד משהו שכאילו יהיה להם נוח, אבל מוצאים את הכסף הזה על נראות. נכון? הרכב תמיד נקי, צוחצח, רכב מפואר. סתם, מישהו פה מכיר את חברת בלנסיאגה של בגדים? כן? אז מכירים, לא מכירים, כן מכירים? סתם, זה קצת עצוב. כמה עולה, לדעתכם, נגיד קפוצ'ון? קפוצ'ון בפוקס, כמה עולה? 100 שקל. 40 שקל, 100 שקל. איזה פוקס את הולכת? 40. מעולה. ואז, כמה עולה קפוצ'ון בבלנסיאגה? תעזרו לי. כמה אתם? כמה? תנו לי. תנו מספר. 7,000 שקל. תחפשו, אל תאמינו לי, תחפשו בגוגל. היו לי חניכים, הדרכתי בישיבת בלבש בירוחם, בסדר? היו לי חניכים שלא היה להם כסף בבית. והם היו עובדים, מבריזים ללימודים, כדי לעבוד בפיצריה או לא יודע מה, כדי לממן לעצמם את החולצות. כל חולצה עולה לך 1,000 שקל. חולצה! אני מבטיח לכם, היא לא יותר יפה מאשר החולצה של לבש עכשיו. הבטחה. אבל זה מותר. כתוב לי פה בלנסיאגה. אבל לא הבנתי למה לא מזמינים מאלי אקספרס. תזמינו מאלי אקספרס, תכתבו פה בעדיף, בסדר? תדפיסו על בלנסיאגה. חסרתי לכם 2,000 שקל. לא הבנתי, זה תרבות, בסדר? אז דוגמה קיצונית, אבל אנחנו כולנו מכירים את זה. אנשים שכאילו יש להם מה לעשות עם הכסף שלהם, אבל הם מעדיפים להשתמש בו בשביל הנראות, בשביל הכבוד, נכון? אז ברור שהכבוד מול כסף, כבוד צריך. כבוד מול מיניות, לא ניכנס לזה לעומק, אבל ברור שהכבוד מנצח. דוגמה הכי פשוטה זה הלכות ייחוד, נכון? מה זה הלכות ייחוד? אם בן ובת נמצאים ביחד באותו חדר והדלת סגורה, אף אחד לא רואה אותם, אין אף אחד שמסתכל, זה בעייתי. פתאום הדלת פתוחה, מותר. למה? כי הכבוד שמישהו יעבור ויראה שהם עושים משהו לא בסדר, נכון? מונע מהם לחתום. עכשיו? אז הכבוד מול המיניות, הכבוד מנצח. אז היצר של הכבוד הוא היצר הכי חזק. מסכימים? יש למישהו קושיות לפני שנמשיך הלאה? קושיה, שאלה? מסכים? מוסכם, נכון? יצר הכבוד הוא היצר הכי חזק. ועכשיו אני שואל, אבל מה זה כבוד? מה זה בכלל? למה יש לנו יצר כל כך חזק? מה זה כל כך חזק? הוא היצר הכי חזק שלנו. מה הוא עושה? מה הוא נותן? אוכל, בלי אוכל אני לא יכול לחיות. בלי מיניות לא יהיו לי ילדים. בלי כסף לא יהיה לי בית ורכוש, וברגע שיהיה פה לא יודע מה, איזה מגפה, שלג, לא יודע מה, אני אמות מקור, אני אמות לא יהיה לי רכוש, אני חייב שיהיה לי יצר לרכוש. אלא, שוב, כל היצרים, סתם, בגן למדנו נכון על היצר טוב והיצר רע, נכון? מסכימים? זה בגן. כשאנחנו גדלים, אנחנו מבינים שאין דבר כזה יצר טוב ויצר רע, נכון? זה לא שהיצר טוב אמר לי ככה, יצר רע אמר לי ככה, והשאלה היא למי אני מקשיב. זה לא עובד ככה, נכון? יש לנו יצרים, והשאלה היא איך אנחנו מנצבים אותם לטוב או לרע, נכון? היצר האכילה הוא מעולה כשהאוכל כשר. הוא נוראי כשהאוכל לא כשר. בסדר? היצר המיני שלנו הוא נפלא כשהוא בתוך משפחה, והוא נורא ואיום כשהוא בבגידות או מחוץ למשפחה, נכון? וכל הדברים האלה, כל היצרים שלנו, הם בעצם מוליכים אותנו לעשות משהו מסוים. והשאלה אם אני אשתמש בהם לטוב, או משתמש בהם לרע, נכון? אבל יצר הכבוד, אני לא מבין אותו. למה הוא טוב לי? מה הוא עושה לי? איפה בחיים שלי אני צריך יצר של כבוד? חשבתם את זה? סתם, תחשבו. זה היצר הכי חזק, כולכם הסכמתם, שהוא היצר הכי חזק שיש לכם, הוא פוגש אותנו כל יום, נכון? כל בן אדם ששלח הודעה בוואטסאפ כזה באיזה קבוצה, איזה מביך איך יגיבו לי, נכון? או אם שלחתם איזה משהו ופתאום ראיתם כזה 40 אנשים ששלחים להם סמיילי מצחיק, איזה מרים זה, נכון? אנחנו פוגשים את זה כל הזמן, בטוח שהרבה אנשים יש להם את החוויה, נכון? במיוחד בנות כזה, נכון? תסכימו איתי? כאילו, כמה פעמים אתם יוצא לכם לעשות כזה במהלך היום, כאילו, אוכלתי את המילה, זה מביך, את המילה, זה מביך, נכון? זה משהו שהוא פוגש אותנו המון, נכון? הכבוד שלנו. אבל עכשיו אני שואל, למה אני צריך אותו? כבוד עצמי. כבוד עצמי כמעט. למה הוא עוזר? שנייה, אז רגע, אחד, רק, כן, מה אתה אומר? שתעריך את עצמך. שאני אעריך את עצמי. למה זה חשוב? שלא תחשוב על עצמך כאילו אתה משהו כזה גרוע. למה זה חשוב? בלי אוכל אני אמות, בלי כסף אני גם אמות. בלי מיניות לא יהיו לי ילדים. העולם לא ימשיך. בלי כבוד. יכול להיות שאנשים ייקחו את זה למקומות לא ויתאבדו למשל. אוקיי, אז אולי אנשים יתאבדו כי אין להם מספיק ערך עצמי. מקבל. זה נראה לי קצת קיצוני. אתה מסכים? אוקיי, מעולה, עוד רעיון. אולי זה כדי לרסן את
כאילו את היצרים האחרים, כמו שאמרת עכשיו, הוכחת... זה לא הכבוד, הוא בדיוק הגורם המרסן, אהבתי, מעולה, כן? באתי לומר, זה יכול להיות קונטרה לשאר היצרים. קונטרה לשאר היצרים, יפה. מאוד מאוד אהבתי. מאוד אהבתי את הרעיון הזה, באמת שלא חשבתי עליו. אני רוצה להציע לכם פשוט את המחשבות שלי, ונראה אם אתם, כאילו, אם זה מדבר אליכם. כשאתם נכנסים למשרד של רופא, מאחוריו אתם רואים כל מיני תעודות כאילו כזה הצטיינות באוניברסיטה העברית, ראש דיקן, מחלקת, נכון? כל התעודות שלו מאחורה, אי פעם נכנסתם לרופא כזה מפואר, בסדר? אז כאילו, למה הוא תלה את השלטים האלה מאחוריו? כדי יסמכו עליו, נכון? אבל איזה יצר גרם לו לתלות את השלטים? יצר הכבוד. עכשיו, מה הבעיה אם אני לא אסמוך עליו? הוא לא יוכל לממש את עצמו ואת הייעוד שלו בחיים בעולם הזה. אם אין לי יצר לכבוד, אני לא אנסה להביע את הכישרונות שלי לעולם. ואז העולם לא יודע לפנות אליו. אם יש לי קול יפה, אבל אני אף פעם לא שר כדי שאנשים יכירו שיש לי קול יפה, מעולם אף אחד לא ילך להופעות שלי ואני לא אוכל לתרום לעולם את הכישרון שלי. אם אני ממש מוצלח בין לבשל, אבל מעולם אני לא מבשל כדי אף אחד לא ידע כמה אני מוצלח, וזה אין לי יצר להראות כשאני מכין משהו, ואנשים אומרים כאילו, וואי, איזה טעים זה, יואו, בוא'נה, אחי, אתה טוב, כן? אם לא היה לי את התחושה המספקת כשדבר כזה היה קורה, יכול להיות שפשוט לא הייתי מבשל, לא הייתי מביע את הכישרון שלי בעולם. הרופא היה רופא, הזמר לא היה זמר, הקוסם לא היה קוסם, הבן אדם שמופיע את הכישרון שלו פשוט לא היה עושה את זה. לא היה רצון להתקדם. היצר לכבוד הוא הסיבה שאנחנו זזים בעולם הזה. הוא הסיבה שחברה שלנו יכולה להתקדם. אלא מה? שמאוד מאוד קל לפגוע לנו בכבוד. מאוד קל לנו לפגוע לאנשים אחרים בכבוד. למה? אני ממש אעשה את זה בקצרה, כי אנחנו חייבים לסיים, נכון? אנחנו בזמנים אפילו. כן? אנחנו ממש נסיים פה עוד רגע. הבעיה הגדולה בכבוד היא הסיבה שאני רוצה שאנשים יכבדו אותי היא כי אני רוצה שאנשים יחשבו, כל אחד מאיתנו יש את זה, שבעצם אני מושלם. זה הרצון שלנו. שאנשים יוכלו לסמוך עלינו, לראות בנו את הטוב, נכון? בכולנו יש דברים שהם לא כאלה אידיאליים, ואנחנו מעדיפים שאחרים לא ידעו עלינו, נכון? למה? מה הבעיה? תהיה כנה אחי. לא. כי לא. אין סיבה באמת. סיבה כי זה הכבוד שלי. אני רוצה לשמור לעצמי את הכבוד שלי, שכולם יחשבו שאני יותר טוב ממה שאני. זה יצר בסיסי, הוא פשוט. למה? כי נגיד שאני מרים את היד בכיתה, כי המורה שאל איזה משהו, ואני אומר משהו ממש מפגר, ואז כולם, המורה אומר כאילו, מה? מה אמרת? תחזור על זה עכשיו? לא, תחזור על זה? מה אמרת? טוב, מעניין. חשבתי שעברנו את כיתה ג'. ברגע שמשפט כזה יאמר לי, למה זה כל כך יפגע בכבוד שלי? כי עכשיו, כולם מסביב, מה יגידו? דווקא חשבנו שידיד החכם. מעניין, טוב, אולי באמת הוא לא כזה חכם. מוזר, חשבנו שכן. נכון? יש איזשהו משהו ברצון שלנו שיחשבו שאנחנו מושלמים, חכמים, מוצלחים, לא יודע מה, שפתאום אפשר לפגוע בו. מתי הכבוד שלי נפגע? כשאני חשבתי שחושבים עליי משהו מסוים, וגיליתי שוואלה לא. תנסו לחשוב דוגמה שהכבוד שלכם נפגע. תנסו רגע להריץ בראש באמת. תנסו רגע. מתישהו, וקוראים לנו כל הזמן, שהכבוד שלי נפגע. ותנסו לראות איך זה נכנס בתוך המשפט שאני אומר עכשיו. הרגשתי שחושבים עליי משהו מסוים, וגיליתי שוואלה לא. סתם, דוגמה קצרה. לימדתי את זה בראש טורים, אני מלמד שם באולפנה. ואחד בתוכנית לשמה. והייתה שם מדריכה שאמרה שהיא בחודש ארגון עשתה כזה, כאילו לחניכות, להשקיע את הנשמה שלה בחניכות. באמת, להשקיע את הנשמה. ואז בסוף החודש היא עשתה כזה שיפור עם החניכות, וכולם אמרו, הוא היה ממש גרוע, היה מאפן. ואז היא שאלה כזה, טוב, אז אתם רוצות כזה להגיד איך דעתכם יכולה לשפר? פשוט היא כמו המדריכה הקודמת שלנו. למה הכבוד שלה כזה נפגע? כמו שכולנו היה באותה סיטואציה. כי היא הרגישה שחושבים עליה שהיא מדריכה תותחית, מושלמת, מוכשרת, משקיעה, כיפית. ומה היא קלטה? שוואלה.
וואלה. וזה הדבר שהכי פוגע בנו. בכבוד שלנו. שהרגשנו שאנחנו מצליחים לשדר לעולם משהו טוב על עצמנו, וקלטנו שהוא עליו. נכון? תחשבו מה זה. כל הדברים האלה. כשחברות עושות איזושהי, כאילו, נגיד, יוצאות לסרט בלעדייך. וגילית את זה. למה זה כזה פוגע בכבוד? בסדר, שיהנו. למה זה כזה פוגע? חשבת שהם חברות סבבות. כי אני הרגשתי שהם חושבים שוואלה, כיפית היא, בטח, הם יוצאים לסרט, ברור שקוראים לה. היא הכי כיפית. וגיליתי שוואלה לא. זה פוגע. נכון? כשחברים עושים שבת בלעדיי, זה פוגע. כי הרגשתי אני הייתי בטוח שכולם חושבים שאני כזה כיף, ואחלה גבר. קלטתי שוואלה לא. זה באמת פוגע. אז מה אנחנו עושים עם פגיעה בכבוד שלנו? אם הכבוד שלי נפגע, מה אני אעשה? דבר ראשון, לנתק בין האמת לבין התחושה. זאת אומרת, להגיד לעצמי, אוקיי, אני הרגשתי שחושבים עליי שאני כזה תותח וגבר וכיף להיות איתי. גיליתי שוואלה לא. סבבה. האם זה אומר שאני באמת וואלה לא? או שזה מה שהם חושבים? אם זה מה שהם חושבים, בסדר. אני לא יכול לשנות להם את המחשבות. אני כן יכול לשנות את מה אני עושה עם זה. ואני לא אתן למחשבות שלהם לשלוט עליי. לא לפה ולא לפה. זה קשה, זה לא פשוט. אבל אם נצליח להיכנס לתודעה הזאת, להבין, דבר ראשון, הכבוד הוא היצר הכי חזק שלי. ולכן הוא כל כך משמעותי. דבר שני, למרות שהוא כזה משמעותי. וכשהוא נפגע, זה קורה. כי אני הרגשתי שחושבים עליי משהו מסוים, גיליתי שהם חושבים משהו אחר, זה מאוד פגע בי. אם אני מצליח להגיד, אבל למרות זאת, אני אחזיק את היצר הזה חזק, וגיע את מי, ואני שומר על הערכים שלי, על הרצון שלי, על מי שאני, ולא כזה אתפתה להיות בן אדם אחר, רק כזה להסתדר עם כולם. אם אני מצליח להחזיק את עצמי ככה, אז אני הופך להיות בן אדם שהוא כבר בשליטה של עצמו, ולא בשליטה של הסביבה, וזה שווה כל עבודה. אז בעזרת השם, שנזכה ככה לשלוט בעצמנו ובכבוד שלנו, ולהשפיע טוב בעולם, בזכות מי שאנחנו, ולא כזה בכפוף לחברה סביבנו. שנזכה.